לנעמה לזימי היה קשה להסתיר את ההתרגשות אמש, כשהתפרסמו תוצאות הבחירות המקדימות. מרגש, מדהים. את ציפית לתוצאה הזאת? אני מודה שלא. תדעת, בסוף צמחתי מלמטה. היא גדלה במגדל העמק, אבא שלה היה מזכיר המפלגה בעיר, והיא עצמה הייתה עוזרת הפרלמנטרית של שלי יחימוביץ'. אני מודה לשלי שפרסמה תמיכה ונתנה רוח גבית, אבל זה קודם כל עדות לרוח הסוציאל דמוקרטית שמבקשת לשנות את השיטה הזו. אף שצמחה במפלגה היא ודאי אינה מתיישבת עם הדימוי הציבורי של מפלגת העבודה, היא אקטיביסטית מזרחית מהפריפריה, שבין היתר מזוהה עם המאבק של חטופי תימן והבלקן. אני לא מצליחה להבין איך גורם מקצועי במשרד הבריאות מעז להזמין היסטוריונית שהכחישה גזזת בפרשת חטיפות. מאבק הדיור הציבורי וזכויות עובדים. הם שמטפלות בחינוך מיוחד, בילדים שלנו, ביקר לנו מכל, הופכות להיות לא רק דור ב', אלא סוג ב'. בקדנציה הקצרה שלה כחברת כנסת היא התגלתה כח"כית חברתית ומאוד חרוצה, שגם הצליחה לגייס לא מעט תומכים למפלגה בשבועות האחרונים, בהם גם כמה שמות מוכרים. אני רוצה לדבר איתכם על נעמה לזימי, אישה שאני מאוד מאוד אוהבת ופוליטיקאית שאני הכי מעריכה. נבחרה כי היא עבדה קשה והיא חרוצה וגם לא יצרה לעצמה אויבים. בניגוד ליושבת ראש המפלגה מיכאלי שניסתה למצב את המפלגה בעיקר כמפלגת מרכז שמאל, לזימי היא בלי ספק שמאל סוציאל דמוקרטי. צריכים להכניס בכוח ירקות ופירות ומוצרים שיחייבו את הציבור, יחנכו את הציבור, סליחה, לאכול בריא יותר וידאוג לבריאות שלהם. במאבק בין האופוזיציה לקואליציה על חוק שכר מינימום, היא הייתה מחברי הכנסת הבולטים שסללו את הניצחון התודעתי של האופוזיציה. חוק הזה הוא יותר חשוב מזה שזה חוק שיזמתי, זה לא אני, זה העובדים. וזה אולי הסיפור החשוב מאחורי המיקום שלה ברשימה, המעבר של מפלגת העבודה ממפלגת אלטרנטיבה שלטונית למפלגת שמאל קטנה. חד משמעית לא מדובר באלטרנטיבה. אם היה לי חשש כבד לפני הפריימריז לגבי היכולת של המפלגה לעבור את אחוז החסימה, עכשיו החשש שלי, והוא חשש כן, הוא בא ממקום דואג. החשיבות היותר גדולה ששתי המפלגות, מרץ והעבודה, ילכו ברשימה משותפת ויבנו ביחד שמאל ישראלי ציוני חדש וחזק. השאלה הגדולה עכשיו היא האם נעמה לזימי ושאר חברי הרשימה יצליחו לשמור על כוחה של המפלגה.